בא לך שנעשה סרטון, אני אחשוב מה לעשות סרטון בברולסטאר של הערוץ של סבא. אוקיי, ושלום לכולם, כאן זה עוד סרטון, וכן, היום בסרטון הזה עוד סרטון מטורף. אוי, חבל שלא, אתה מכיר את הטאצ'בוסט איך קוראים לו? שמאפין משתמש בו? מה זה טאצ'בוסט? אז מי שבצ'אט מכיר, יש לי. זה לא כזה מגניב. אוקיי, מי שבצ'אט מכיר, אז מגניב לו. מה זה? אני לא למטה? משחק בול, אני לא יודע. עדיין חבר'ה. זה 2-2? כן. טוב. כן, חבר'ה, וואו. זאת אחת העונות המטורפות ביותר בעולם. אין מצב שהוא מוריד אותי. הוא מפריד אותי. וניצחנו, חבר'ה. הניקוד שלנו הוא... אוי. ממש ניצחתם. ממש נדאג אחי, אל תדאג. אני יודע שאני... ברוסקי. אוקיי, אנחנו במקום השני, משהו כזה. אוקיי, רק אני לא יודע כל כך איך מעלים את זה ליוטיוב. באמת אתה צריך ערוץ. לסבא יש ערוץ, בוא נראה לך. ביוטיוב? כן, ביוטיוב, בוא תסתכל. תסתכל, רגע, בואו נעשה מה זה, הנה. אוסף סרטון, אבל אני יודע רק בריל, רק כאילו של שורט. הנה. בואו נראה. ככה, הנה, כאן אני יכול לעלות. הנה, תראה אחי. אני יודע. לחבר שלי יש. הנה, זה אני. זה עם הגוביה שלי. כאילו שהייתה פעם שלך. ואתה נתת לי אותה. אוקיי.